רוצות ורוצים להשפיע על עתיד החינוך בישראל? בואו להכיר וללמוד באופן מעמיק את ארון הספרים היהודי ואת התרבות היהודית-ישראלית על מגוון הזהויות והמסורות שבה. בואו לקיים שיח על ערכים וזהות, לפתח חשיבה ביקורתית ותחושת שייכות ואחריות לקהילה ולחברה. אשכולות בקרם מבית כל ישראל חברים בשיתוף קרן פוזן סולר היא תוכנית הכשרת אקדמיים מעניינת ומעשירה להוראת המקצוע תרבות יהודית ישראלית בחינוך הממלכתי. במהלך הלימודים נפתח פרקטיקות להוראת תרבות יהודית ישראלית ונתנסה בהוראת המקצוע בבתי הספר עם ליווי אישי ומקצועי ונטפח יהדות ישראלית מחברת. המתקבלות והמתקבלים לתוכניות זכאיות וזכאים למלגת לימודים מלאה. בואו לתוכנית אשכולות כל ישראל חברים במכון קרם, ללמוד, להתחבר, להשפיע.